האם מי שנותן צדקה לבן אדם, אני, ובסוף מתברר שאינו אני, קיים מצוות צדקה. זה גמרא שלנו, דף ט"ז, שירמיהו הנביא התפלל, אך שילם בבני אדם שאינם מהוגנים. כלומר, מי שנותן צדקה למי שלא מהוגן, הוא נכשל. קושיה, רצה לעשות מצווה ונאנס, מלא עליו הכתוב כאילו עשה. זה לא קשור. נאנס, רצה לתת צדקה לעני, נסע אל העני, אני הלך למדינה אחרת. אז הוא אנוס. אבל פה הוא עשה מעשה אחר. אפשר לומר שהיו לו כוונות טובות, זה בטוח. אבל בפועל הוא לא קיים מצווה. קושיא. ירמיהו הנביא, הוא מקלל אנשים, אך שילם בבני אדם לא מהוגנים. אומר המהרש"א, שאלה אנשים שמררו את החיים לירמיהו בצורה נוראה. וצדקה מגינה על האדם. צדקה תציל ממוות. מתן בסתר יכפה אף. אז ירמיהו הנביא רצה שלא יהיה להם הגנה של הצדקה ויבוא על אנשם. צדיק כצדקתו, רשע כרשעו. עכשיו רק נשאר לנו לברר מי הוא אני מהוגן. אפשר להבין בשני אופנים, שהוא עשיר מתחזה, או שהוא לא אדם טוב. אם הוא נותן צדקה ליהודי שהוא לא אדם טוב, הוא מקיים מצוות צדקה. צריך לאהוב את כל כלל ישראל. גם אנשים לא טובים. גם להם צריך לעזור. לא אמרתי לתת לו כסף שיקנה סמים. מה שנצרך לו לחיות. לא מהוגנים פה, הכוונה שהוא מתחזה. אבל אם הוא אדם טוב, אדם לא טוב, בכל זאת צריך לאהוב אותו, לתת לו כסף. הרב קוק כותב לרב מילשטיין לתת כסף לבניו, שיעזבו את התורה, את ארץ ישראל ואת עם ישראל, הכל הכל. בכל זאת הם בניו, הם צריכים כסף, שייתן להם כסף. כמובן, אהבת ישראל, אבל הרבה פעמים אהבת ישראל, זה בא לידי ביטוי בכסף. נשאר לנו לברר מי הוא אני שזכאי לצדקה. אומרת הגמרא, מי שיש לו 200 זוז.
אנחנו מכירים 200 זוז. זה כתובה. כלומר, זה כסף לחיות שנה. אם יש לו כסף לחיות שנה, הוא לא עני. כמה זה זוז? 4.8 גרם כסף. 200 זוז, 960 גרם כסף, קילו כסף. כמה זה קילו כסף בימינו? 2,000 שקל. פדיון הבן, 100 גרם כסף, 200 שקל. פרוטה, 1.40 גרם כסף, 5 אגורות. מחיר הכסף עולה יורד בערך. 2,000 שקל זה לא מספיק כדי לחיות שנה. תשובה. זאת ועוד. איזה אני אין לו 2,000 שקל? 2,000 שקל זה כולל חפצים. למה הוא מבקש כסף? שימכור את החפצים. לא אמרתי מיטה. לא מיטה. לא צריך מיטה. מזרון. אבל מיטה הוא לא צריך מיטה. הוא לא צריך כיסא. אפשר לשבת על המיטה. הוא לא צריך שולחן. הוא לא צריך מקרר, אין מה לשים בפנים. וכן הלאה וכן הלאה. ודאי יש לו חפצים ששווים 2,000 שקל. שימכור אותם. יוצא 2,000 זוז, 200 זוז, 2,000 שקל. זה לא מציאותי בימינו. תשובה. הרי כתוב בטור, בפה הראשונים, זה בנוסף צדקה למתנות עניים. לקט שיקחה פאה וכו' וכו'. כלומר, מזון. מזון הוא יקבל ישירות. מעשר עני, 10% מהיובול. זה הרבה. פלוס לקט, שכרה, פאה וכולו. נוסף לכך, צדקה. אבל בימינו, אין לקט שכרה פאה וכולו. למה? זה לא הנושא. עובדה אין. בית, זה לפי, כתוב בשולחן ערוך, הזמן והמקום. בווייטנאם, תל"ג. תוצר לאומי גולמי לנפש, 300 שקל. כלומר, בממוצע, אדם מרוויח 300 שקל לשנה. ממוצע. גם שם יש מיליונרים. כלומר, יש אנשים שהם לא מרוויחים 300, אלא 200 ופחות. איך הוא חי עם 300 שקל לשנה? הוא חי. הוא חי בצמצום. אבל לומר הטור, בשם הראשונים, אני זה לפי הזמן והמקום. כלומר, מי שחסר לו החיוני לחיים. מה חיוני בימינו? מיטה זה חיוני. אבל אמרת אפשר לישון על מזרון, בסדר,
מיטה זה חיוני. מקרר זה חיוני. אבל כשהייתי ילד קטן לא היה מקרר. בסדר, היום צריך מקרר. מכונת כביסה זה חיוני. מה, ילך לנהר? מייבש כביסה זה לא חיוני, אפשר לתלות. קיריים זה חיוני. מיקרוגל זה לא חיוני. אפשר על הקיריים. כסף, שכר דירה זה חיוני. אי אפשר לגור בחוץ. דירה זה לא חיוני. מי אמר שאדם צריך דירה? כסף, אוטובוס זה חיוני. אי אפשר ללכת ברגל. מחכים. אוטו זה לא חיוני. וכן הלאה. בגדים זה חיוני. בגדי אופנה זה לא חיוני. טלפון זה חיוני. טלפון יקר שעולה 1,000 שקל, זה לא חיוני. אפשר לקנות בדוידקה טלפון 100 שקל. וזה מטלפן. זה לא חיוני. הכל לפי הזמן והמקום, מה חיוני לאדם. אם לא, זה לא נקרא אני. אבל יש חוגים, אם אין לקלה כסף הרבה הרבה לנידוניה, אף אחד לא יתחתן איתה. אז זה חיוני. כי זה חיוני להתחתן. אז שתתחתן עם מישהו מחוג אחר. זה לא שייך. אז זה חיוני. מה נעשה? כי להתחתן זה חיוני. מסכת קידושין, פרק ב' בהתחלה. אסור לאדם להשיא ילדה קטנה. מן התורה מותר. חכמים אסרו. עד שהיא תאמר, עד שהיא תגדל ותאמר, וזה אני רוצה. ולא שישחילו לה בן אדם שהיא לא אוהבת. לכן חכמים אסרו. אז התורה התירה. מצבי גבול, שאין ברירה. אומר התוספות, אנחנו משים את הילדות שלנו קטנות. כי בלי נידוניה אי אפשר. ואם יש לנו נידוניה, לא חושבים פעמיים, משים אותה. מחר יבוא הגויים, יגנבו לנו את כל הכסף. אז מה יהיה עם הבת שלנו? היא תהיה גלמודה כל החיים. עדיף שתתחתן עם בן אדם שהיא לא מאוהבת בו מאשר תהיה לבד. מה נעשה? נידוניה, גם בזמן התוספות, זה היה חיוני. לא בגלל שהחתן רודף כסף, אבל הוא צריך. זה הגדר של אני. אבל איך אני יכול לדעת? אני לא מכיר אותו. תשובה, תחקור. ואיך אתה יכול לדעת איזה מקרר לקנות? אתה חוקר, נכון? איך אתה יכול לדעת איזה מפלגה להצביע? אתה חוקר. כן, גם אחרי שחקרתי, אני עדיין לא יודע איזה מפלגה. קל וחומר, אתה לא חוקר. תחקור. תבדוק. שולחן ערוך, לא נותנים לעני, בלי לבדוק אם הוא עני. אלא אם כן הוא אומר, אכילוני. אולי הוא משקר. אולי יש לו כסף לגדות אוכל. אבל יש ספק פיקוח נפש. אם הוא אומר, אכילוני,
תן לו לאכול. הלבישוני? לא. לא מדבר אם הוא בקוטב הצפוני ואין לו בגדים, ימות מקור. בסדר, הבנו את העיקרון. חוקרים. אבל איך אני אחקור? אתה לא יודע לחקור, אל תחקור. פעם הייתי אצל מישהו באמריקה, בא אני, נתן לו תלוש, $50 תלוש. אמרתי, מה זה? בתחילת השנה, אני מחליט כמה לתת צדקה. $1,000. אני הולך לבד הצדקה המרכזי, נותן $1,000, והם נותנים לי תלושים. 50, 10, 100, כל מיני תלושים. כל אני שבא, אני נותן לו תלוש. גמר את הסיבוב, הולך לבד הצדקה המרכזי, והם לא טיפשים, אי אפשר לעבוד עליהם. הם בודקים. הוא אני, נותנים לו דולרים. הוא לא אני. לך, לא תקבל כלום. כי אף על פי, שעל פי הלכה, יהודי הוא בחזקת כשרות. כל זמן שלא הוכח להפך, הוא כשר. לגבי עניים, זה הפוך. הוא לא בחזקת כשרות, אומרת הגמרא. כי יש המון המון רמאים. שני דברים יהודי הוא לא בחזקת כשרות. עניים ופטור מגיוס. הוא אומר, אני בניתי בית, נתתי כרם, נשאתי אישה, להביא מסמכים. אנחנו לא מאמינים לך. כבר אז היו משתמטים. אני ירא ורך לבב, להביא הוכחות. איך הוא יכול להביא הוכחות שהוא ירא ורך לבב? עדים שראו, שהוא שמע רם מלחמה, וברכיו שוטטות מים. מרוב פחד, זה מה שקורה לו. אז גם אז היו משתמטים. עצוב, אבל ככה זה. אז אלה שניים איבדו חזקה. הם צריכים להוכיח. אז תלך לארגון. שיודע לחקור, עובד סוציאלי, עובדת סוציאלית, הם יודעים לחקור. ואיך אני יודע אם הארגון הוא ארגון הגון? שאלה כבדה עוד יותר. הרבה ארגונים לא קיימים בכלל. ועדת צדקה על שם הרב בולימן. הרב בולימן לא היה ולא נברא. יש ארגוני צדקה שרוב הכסף הולך לכיס של המנהלים. יש ארגוני מזון ותתבשיל שלא קיימים. עושים כסף לרעבים ולא נותנים אוכל. כשבא תורם, סוחרים אולם, מזמינים רעבים, מראים לו, מתרשם, מתרגש ונותן. זה הכל. הכל שקר. תעשייה עצומה של מיליונים ומיליונים של שקרנים. ארגונים שקרנים. אחד אומר לי, אני מנהל חשבונות של ארגון מאוד מאוד מפורסם, ארגון פלוני פלוני. כל הכסף הולך למנהלים. זאת אומרת, זה תלוי. מי שנותן צ'ק, זה נכנס לנהלת חשבונות. מי שנותן מזומן, לכיס שלו. יש מנהל חשבונות של הכסף, אני מנהל חשבונות של המסודר, האמיתי. אמרתי, תודיע לרשויות,
יהרגו אותי. יהרגו אותי, אני מודיע לך. יזרוקו את הילדים שלי מכל תלמודי התורה. ואותי, אני חושש לנפשי. תודיע בעילום שם, זה לא הולך בעילום שם. אז מה נעשה? תחקור. גם את הארגונים אתה צריך לחקור. אם הם לא רמאים. כן. קושיית האכזריות ידועה, אבל האכזריות זה לתת לעשירים, ובגלל זה אתה לא נותן עניים. אז אתה אכזרי, הרי אין לך כסף אינסופי. אז תן לעניים, במקום לתת לעניים ולשבור את הראש, שהם באמת צריכים, אתה נותן לאנשים רמאים, שלא צריכים. אז אתה אכזרי. מה נעשה? לא אמרתי שלא תיתן, אמרתי שתבדוק. ממילא אתה לא יכול לתת לכולם. כן. שטריימל זה עולה 3,000 שקל, או 3,000 דולר. שכחתי. כמה עלי השטריימל שלי? אבל אם שם הוא ילך בלי שטריימל, יחליטו עליו שהוא כופר. כי ככה זה, הולכים עם שטרנים. אז הוא חייב ללכת עם שטרנים. אחרת הוא גמור. אז זה חיוני. הרב עם איגור אמר שהוא נגד שטרנים, נכון? מה? הרב עם ויז'ניץ. הרבי מויז'ניץ לא... זה סיבה אחרת. היה אדמו"ר אחד שאמר לא ללבוש שטריימל, ללבוש כובע. גם כובע זה עולה 600 שקל. זה... מה נעשה? אחרת יחשבו שהוא נעשה כופר. אבל לא יכול לקנות שטריימל משומש. יש ב... איך קוראים לזה? בגוגל אתרים שקונים שטריימל משומשים. שהם לא יקרים. לא חייב שטריימל חדש. אבל אם אתה מתעניין בשטריימלים, קנה את הספר השטריימל, שכתב הרב מרדכי ציון. אין לך כסף לקנות את הספר, אז אתה חסר דבר חיוני, אז נתרום לך, כן. נכון. לא מוכרח שום מהכסף שאני הבאתי לו, לא רואים שהוא כנראה מוציא את הכסף שלו שטויות. צריך לתת לו מוצרים. הרבה ארגוני צדקה לא נותנים כסף. נותנים מזון, נותנים בגדים, נותנים ציוד. אבל אז הוא יכול עם הכסף, טוב, זה כבר רחוק. אם הוא כבר מכור,
יכול להיות. רוב המכורים לעישון לא יוצאים מזה. מה זה המכורים? המעשנים. 99% מהמעשנים לא יוצאים מן העישון. אפשר לצאת. חינם. קופת חולים. יש סדנאות, לצאת מעישון, מקופות חולים, חינם, נחמד מאוד. אבל מי שמתחיל לעשן, הוא לא מצליח להפסיק. המציאות. לכן, אל תתחילו לעשן. בישיבות, מעשנים. באולם, מעשנים. למעלה, ענן כחול. על פי זה חידשתי חידוש, איך קוראים לזה, מודרני רלוונטי. הלכנו במדבר, היה עמוד עשן. בגלל שישנו. הרי כולנו למדנו תורה. אפשר ללמוד תורה בלי לעשן? לא. אז היה עמוד עשן, ובלילה עמוד אש, אומרים ניסים, ניסים. צריך פירושים ריאליים, ריאליים. בישיבת מרכז הרב, יום אחד, הרב ציודת על הפתק. לא לחדול ממציצת עשבים מגולגלים. וכל הישיבה הפסיקה. מי שהיה מכור, ישן מחוץ לישיבה. בישיבה לא ישנו. אז בכל הישיבות הציוניות לא ישנו. בישיבות התיכוניות עדיין מעשנים. ואתה מעשן, אתה גבר. מה זה קשור לגבר מציצת עשבים מגולגלים? אני לא יודע. פעם באה תלמיד חכם. הרב ציודה, חיכה לו בחוץ, ישן. הרב ציודה אמר, מה, גם אתה מישן? טוב, כמובן, חיבה איתה סיגריה, נכנס. ישב מולו, מסתכל על הרב ציודה, רץ לחדר הסמוך, מביא לו מאפרה. מבינים? הוא נגד עישון, אבל הוא מעשן. עשרו לקראתו. על כל פנים, לגבי התיכוניסטים שרוצים לראות גברים, כבר אמרתי לכם מה עושים. לוקחים כיסם, שמים בפה ומדברים ככה. עם שיניים סגורות, זה משדר גבריות. זה לא יקר, קופסה כמה שקלים. אתה מדבר ככה, משדר גבריות. לא יודע למה בצהל לא נותנים לכל חייל כזה לקרב. טוב, למה זה משדר גבריות? אני לא יודע. אבל עובדה. אני לא יודע, אני לא יודע. יכול להיות. זאת אותה שאלה. לפי השולחן ארוך, צריך לבדוק אם יש לו זכאות או אין לו זכאות. הרי אין לך כסף לכולם. אגב, אם אתה נותן לו שקל והוא זורק לך חזרה, סימן שהוא לא עני. הגריז בעני, דרש ממנו צדקה, שלח אותו. אמרו לו, למה הרב לא נתן לו? הוא לא אני. איך הרב יודע? תחנונים ידבר רש, ועשיר יענה הזאת. אז אתה משיר, הוא מדבר בעזות. אני, הוא מתחנן, הוא דיבר בעזות. הוא עשיר. שלח אותו. סיפור על הגריז. הגאון רבי יוסף זאב
מבריס סולוביץ'. אז אל תיתן, תחייך, תעשה ככה, ותיתן איפה שאתה יודע. טוב, שאלה אחרונה. שאלו פה על השטריימר, זה מסכמה דווקא בחברה חרדית. חברה חילונית, טלוויזיה, סמארטפונים, זה גם צורך חיוני? שאלה כבדה מאוד. האם טלוויזיה זה חיוני? בציבור החילוני. אמרת מילה מיותרת. חילוני. אתה לא יודע מה קורה בציבור הדתי. אתה פה בישיבה, הוא לא יודע מה קורה. טוב.